שלום וברוכים הבאים לפודקאסט של שוונג. אנחנו עם סיכום יומי לטור דה פרנס אחרי יום אחד של מנוחה שנזקקנו לו. אנחנו חוזרים לסכם עם הקטע העשירי גם כאן בפוד. הסיכום נמצא גם באתר שוונג כמובן. לפני שמתחילים נגיד תודה רבה לשותפים שלנו לפרויקט הזה שנותנים צבע גם לטור דה פרנס. ביג'י קריל 2000, בזמן שהריהוט, הטלוויזיה והסלון כבר התחלפו, הצבע יישאר. גם הצבע האדום, הצבע של הפנים של כולם בפלוטון היום, והחום שהיה בצרפת, היה קטע חם מאוד. ויהיה לנו חם גם עכשיו בהקלטה הזו עם גלעד גרוסמן, שלום. שלום, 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 שלום. שלום לאור דיין. על הבלבאו. על הבלבאו, יפה. אתה רואה, כמו שכתבת בסיכום, הטור הוזנק בבלבאו, והנה בלבאו ניצח. פיו בלבאו. אני מת על השמות הספרדיים, אתה יודע, זה. זה גם הכותרת שלך היום, או שיש לך כותרת אחרת לתת לנו? עצוב בשביל IPT, אבל הם חזק במשחק של הסטייג'ים. זה הכותרת שלי. יפה. גלעד, מה הכותרת שלך? שתי כותרות. לך על זה. האחת, בשביל ג'ינו, ניצחון שבחרן מאוד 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 רצו בטור הזה, לזכר הרוכב שלהם, שנהרג בתחרות קצת כן. לפני הטור. והכותרת השנייה, שוואט ון ארט זוכה ב-3,000 אירו פרס, בתור חבר הקבוצה הטוב ביותר בשבוע הראשון של הטור, עם כל הלכלוכים, עם כל הדברים... תשמע, זה לא, אני לא יודע, זה לא כל כך מסתדר עם הדמות שניסו לעשות לו בנטפליקס, כאילו, רצו להראות אותו כחבר קבוצה, ככה, פחות נחמד. חכה לעונה 2. וואו, וואי, איזה חבר טוב הוא יהיה בעונה 2, מביא לכולם עוגיות, ככה, אתה יודע, מכין קפה, מדליק את הגזייה לפני הקפה, זה יהיה חבר מושלם לרכיבה. בדיוק. אבל אתה יודע, אגב, אם אמרת ונארט, אני חושב שמתחיל דגדג לו כבר איפשהו באצבעות, כי הוא עוד לא ניצח קטע. ויש לי הרגשה שעם כל חבר קבוצה מושלם אנחנו הולכים לראות העצבים שלו עוד מגיעים. לא רק הוא לא ניצח קטע, היום בו לא ניצחו עדיין קטע. זה אחרי 6 קטעים אם אני לא טועה שנה שעברה. אבל מה שיפה בגרנד טורים, בטח בטור דה פרנס, שהכל בגדול מאוד צפוי, אתה יודע מה יקרה כל יום, כן? זה יום לספרינטרים, זה יום למטפסים, זה יום קלאסי לקבוצת בריחה. מה אמרנו היום? מה כולם אמרו היום? היום! יום קלאסי לקבוצת בריחה, לא מטריד את ה-GC, מתנו להם, יהיה סבבה, קצת מנוחה לפני שחוזרים להרים הגבוהים. אם אתה מסתכל על הסוף סוף סוף, זה בערך מה שקרה. אבל הדרך, וואו, הדרך, זה פשוט שנה שאין קטע אחד שהוא סטנדרטי, שהוא רגיל, הכל באמת איזשהו... כל קטע הוא יותר מטורף מהקודם, גם כאלה שאמורים להיות... קטעי הביניים הכי סטנדרטיים שיש, וואו. אני חושב שגם, אגב, בוא נגיד את האמת, אולי גם לנטפליקס היה חלק בזה, זאת אומרת, כולם רוצים להיות בפרק ולהיות בעניינים, ואני חושב שבאמת, אני מסכים איתך לגמרי, גלעד, אני ציפיתי היום לזה, שבאמת תהיה איזה קבוצת בריחה, והכל יהיה כזה על מי מנוחות, ונחכה לסוף, ונראה מי מהבריחה ניצח, והכל סבבה. תנו להם 5-6 דקות ככה בכיף, לא יתאמצו יותר מדי מאחורה. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. יש קבוצת בריחה בהתחלה, ונמצאים בה וינגגור ופוגצ'אר. כאילו, באיזה, מה הם עשו? אור, תנסה, אני לא הבנתי. מה קרה שם? האמת שפוגצ'אר, כאילו, הוא כבר לא מפתיע אותי, אבל כמובן שכולם היו רגע בשוק, שהוא פשוט, הבחור הזה אוהב להתחרות חזק. וינגגור די דבוק לו לגלגל, אין שהוא אולי הוא חייב ללכת איתו, אבל אולי לא ציינו את זה, אבל באמת המסלול היום התחיל בעלייה, אז כמו שגלעד אמר, זה צפוי שאיזה בריחה תצא מהדבר הזה, אבל כולם דיברו על זה שגם עושים חימום על הטריינרים ורולרים לפני, ומגיעים כאילו חמים, לא מספיק שהיה חם מאוד היום בסטייג' הזה, הם גם מגיעים כאילו מוכנים, ובאמת מהזינוק, מהדגל של הרכב המוביל, הם יצאו להתקפות אגרסיביות מאוד וכולם רוצים להיכנס, אבל הטירוף הזה עם ה-GC ששוב היה שם
עוד מיני סיפור, כי זה לא נסגר כל כך מהר, אבל הם דילגו קדימה, והם באמת כמובן מטפסים הכי טובים והכי חזקים בטור, אז כמובן שמצליחים להגיע לבריחה, אבל זה יצר לחץ בקבוצות אחרות, איניוס שם היו צריכים לעבוד, היו רוכבים אגב שנקטעו או איבדו את הפלטון גם, אז זה היה את הצרפתים שככה אוהבים לאבד את הפלטון בקטעים אחרים, אז גודו וברדה, ובאמת היה סוג של כאוס אפשר להגיד, וגילעד באמת כיאה לקבוצת הפודקאסט ממשיך אני כבר לא מבין שום דבר בספורט הזה, באמת הם מתחרים בצורה לא מסורתית, זה מה שאתה מנסה להגיד, כי גילעד אתה מבין ראינו, הרבה ראינו מאוד. ראינו שניים המועמדים הכי בכירים לקטע, ון ארט וונדרפול, בקבוצה השנייה, יחד עם ברדה וגודו, אמרנו אם מישהו... זה מתאים להם, זה לא עליות הכי קשות, זה חבר'ה שיודעים לעלות, לשים את הספרינט, מאוד מאוד חזקים, ראינו אותם בפיגור מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד מהר, כאילו, ודורנו את וינגגור ואת פוגצ'ר מקדימה, ובסופו של דבר כאן אנחנו מדברים על בלבאו, בלבאו דילג מאוד מאוד גבוה על הצמרת, היה שם רגע שג'י הינדלי איבד קשר, בקטע שלא היה אמור ספק דרמה בדירוג הכללי, ומהרגע הראשון שיבש את הכל. כן, אני חושב שהשיבוש הזה היה מעניין, זה באמת יצר את הקטע של... זה משחק מילים, גיא, השיבוש במקרה היום. האמת, לא חשבתי על זה, אבל קיבלת שתי נקודות על משחק מילים. לא, אני רק זיהיתי אותו, על הזיהוי. כן. הצטרפו ליום השיבוש, כן. בכל העולם. אז זהו, אז באמת השיבוש הזה היה מאוד מאוד מעניין, אבל באיזשהו מקום, באיזשהו שלב זה כבר נרגע, אני חושב איפשהו שם אחרי שהטיפוס נגמר, את הירידה קצת היה זה, כאילו התחיל ליותר להסתדר, ואז קיבלנו, אני חושב שאז בעצם צריך להתחיל לדבר על הקבוצה הישראלית, על ישראל פרמייר טק, כי הם הכניסו בעצם את הקבוצת בריחה, היא קצת יותר התבססה לה, והיו שם שני ישראלים, שני רוכבים מהקבוצה הישראלית. ישראלים צברים, צברים. מה זה? זה גדל איתי בקיבוץ. פחות. בדיוק. אבל גם קריסטס נילנד. הקיבוץ בלטביה. כן, קריסטס נילנד שעליו נדבר עוד בהמשך, וגם ניק שולץ, ואני חושב שנילנד אנחנו צריכים אולי הכי הרבה לדבר עליו, כי גם, אני חושב שגם הייתה איזו תחושה מהרגע הראשון שהוא שם היום, שהוא שם. אז אולי אור, אני אשאל אותך, בוא תספר לנו בכלל על, כן. על קריסטס נילנד, שאני חושב שפחות מכירים אותו קצת. ניתן עליו איזה פוקוס קטן, באמת רוכב בין 28, הוא בקבוצה מ-2017, אז כבר שנים טובות, זיהו אותו כמי שראה בתחילת ימיה של הקבוצה, ושהחתימו אותו, אז זיהו אותו ככישרון גדול, זה רוכב שלא פרה את השטרות, מה שנקרא, אם הוא היה מנצח היום, אז היה איזשהו רגע C בקריירה, כלומר אין לו ניצחון בגרנד טור, ובטוח שלא בטור דה פרנס, הרגע C שלו זה ניצחון בטור הונגריה, שזה לא טור מהדרג הראשון ב-2019, אני ככה רגע לפני שהתחלנו את הפוד, אז שוחחנו פה עליו, מה שהיה זכור לי ביותר, ובאמת מי שיבדוק את הערכים עליו בוויקיפדיה וכו', אז יראה שזה באמת מה שנציינים, כי באמת הדבר שהוא הכי בולט בו זה ההתקפיות שלו, והוא לא מפחד מול השמות הכי גדולים, שזה מרשים, הוא הוביל את הבריחה המנצחת, ההתקפה המנצחת של ניבלי במילאן סנרמו 2018, אז הוא זה שתקף בעצם, ניבלי גישר אליו, עבר אותו בפוג'יו וגלף לניצחון מדהים, אבל זה היה, אני חושב שזה קנה לו איזשהו שם בדבוקה, כרוכב שהוא התקפי, לא מפחד, אם הוא מרגיש טוב הוא הולך על זה, וגם בקבוצה ככה משתפים אותנו במדיה של הקבוצה, שהוא גם דיבר על זה אתמול, שהוא רוצה לצאת לבריחה, זו בריחה שנייה שלו, אם אני זוכר כבר בטור הנוכחי, והוא בהחלט היה רלוונטי טוב, אולי אני אעביר את השרבית לגילת, בהקשר באמת יותר ספציפי של הסטייג'. עוד משהו, הוא רוכב שבא בעצם מהאקדמיה של אדי מרקס, באמת, זוהה בגיל צעיר כרוכב עם המון פוטנציאל,
ראינו אותו גם בקטע קודם, בטור הזה בורח, זוכרים אז בירידה, ונר תדביק אותו. לא מפחד באמת, לא ניצח כבר 4 שנים, אז חוסר פחד לא מוביל לתוצאות, אבל, וראינו אותו גם היום, אמנם הבריחה הגדולה שכמעט הצליחה להוביל אותו לניצחון, אבל הוא גם ברח לפני זה. הוא היה מאוד מאוד התקפי במהלך היום, רואים אותו רוכב חזק בעליות, לא הצליח בירידות להמשיך ובקטע הישר להמשיך ולשמור על הפער, בין היתר כי רדפו אחריו רוכבים מאוד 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 טובים שרחבו בצורה מאוד מאוד מסודרת, ובאמת ראינו בערך 25 קילומטר, 30 קילומטר לסוף, את ניקי שולץ מתחיל שם בעצם לבנות לו את ה... את הקרש מקפצה הזאת, הזה שאפשר לו בחטא להיות שם לברוח, לפתוח פער, פער שהגיע לבערך 40 שניות בסי, לקראת הפסגה האחרונה, אבל מאוד קשה לרוכב לבד, מחזיק כל כך הרבה זמן, רודפים אחריו הרבה שמות מאוד גדולים מאחורה. והם גם עבדו יחד טוב, לפעמים... עבדו יחד מעולה ברדיפה. כן, זה נראה מאוד קל כשפוגצ'אר או ונאר או אבנפול עושים את זה, בורחים ורוכבים 30-40 קילומטר, ורק מגדילים את הפער כל הזמן. זה נראה מאוד פשוט. זה מאוד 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 קשה. עכשיו, הקבוצה, הרביעייה הראשונה שרדפה אחריו, בלבאו, שזה בן אדם שאנחנו רואים, הוא גם לפני תחילת היום, הוא היה... טופ 10, 11, מקום 11 משהו כזה. 11, בדיוק. 11, כן, 11. בדיוק הקרי, זכה כבר בקטעים בג'ירו, בן אוקונור, שסיים רביעי בטור. אכזבת, סוג של אכזבת הטור, שווה להגיד במאמר מסגר. כן, אבל שוב, אבל רוכב, שאנחנו יודעים כמה כישרון יש לו ברגליים. רוכב מאוד מאוד חזק, ראינו שם לקראת הסוף, בעלייה ממש ממש הסופית, איך הוא גם פתח פער... רוכבים חזקים, זימרמן הגרמני, ניצח עכשיו קטע בדופיני לא מזמן, זה רוכבים... צ'אבס, אלוף קולומביה וגם מנצח, הוביל את הג'ירו, כאילו יש לו עבר גדול. כן, זה באמת רוכבים מאוד מאוד טובים, זה לא היה 4 רוכבים פחות מוכרים ש... גם בשבילהם זה היה יכול להיות, גם בשביל החבר'ה האלה זה היה רגע סי, אבל עדיין, באמת רוכבים מאוד מאוד טובים, ומאחוריהם, לא הרבה מאחוריהם, וגם אילץ אותם לעבוד קשה, כי רדפו אחריהם. קבוצה נוספת שכללה את ג'וליאן אלאפליפ, את פטקובסקי, את סקלמוזה. שוב, רוכבים, שניים מהם היו אלופי עולם. רוכבים מאוד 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 חזקים בעקבותיו, בלבאו גם ידוע בתור יורד בירידות מאוד מאוד מהר ומוצלח. כן, ראינו גם, ראינו את זה ה... בקטע ראינו את, את ה... איכשהו היה שם בזווית האווירודינמית וכולם היו אחרה, זה כאילו זה היה, היה מאוד מאוד יפה באמת לראות את הירידות, וראו ש... שבו באמת נילנדס יורד קצת פחות טוב מהם, למרות שהוא טיפס נהדר, ו... ואני אשאל אתכם עכשיו שאלה ככה היפותטית. אבל זה לא רק יורד קצת פחות טוב מהם, כן. זה גם אין לו את האפשרות לחסוך את האנרגיה בוודאי. שלהם כקבוצה. אני אשאל אתכם שאלה ככה היפותטית. קודם כל, בואו נגיד שבסוף, כבר הבנתם, הוא נתפס כמה קילומטרים לסיום, משהו כמו נדמה לי 4 קילומטרים או 3, והם בסוף קצת גם היו עם יותר כוח, כי אין מה לעשות, הוא עבד יותר קשה, כי הוא היה 400 קילומטרים לבד, אבל... ועדיין סיים רביעי. כן, סיים רביעי ונתן ספרינט בסוף, לא יודע מאיפה היה לו כוח, אבל האם הוא היה יכול, או בכלל הקבוצה הישראלית, הייתה יכולה היום לעשות משהו אחרת, כדי שהוא כן ינצח בקטע הזה? אור, תתחיל. אני חושב שלא. זה חוכמה של בדיעבד כמובן, ניתוח, אבל קודם כל להיכנס לבריחה הזאת זה מאוד קשה, זה כבר איזשהו הישג, כי הם בעמדה רלוונטית לניצחון, וראית זה בלגן היה להם בבריחה בהתחלה, וכמובן שזה שהם שמו שני רוכבים, זה כבר מראה שהקבוצה משחקים טוב, וגם הכניסו רוכבים שהם רלוונטיים לתוואי הזה, כי שוב, עם כל הכבוד לניילנדס, הוא לא רוכב שיכול לנצח קטע עליות אמיתי, וראינו את זה כבר בבריחה הקודמת שלו, שהוא בסופו של דבר מנסה להשיג יתרון
על מטפסים טובים ממנו, או יתרון על ספרינטרים טובים ממנו, כלומר הוא חייב איזשהו גאפ, לעשות איזו התקפה אמיצה, כמו שהוא עשה היום, על שיפועים שהם לא מאוד חדים. אגב, הקבוצה וזה, דווקא כן טוענים שהוא דיסנדר טוב, אבל אני חושב שבעבר חשבנו שהוא הטייפ הזה של מאטה מוהוריץ' מבחריין, שהוא איזה דיסנדר פירלס כזה, אז לא, וגם, שוב, אין לו את הפאוור, הרו פאוור הזה להחזיק את ה... גם כשהוא הגיע לפלט הזה, הוא לא יכול להחזיק את זה, במיוחד לא מול הרוכבים שרדפו אחריו, אבל אני חושב שהוא כן מתוך הרוכבי בריחות המתמחים, הוא כן מתקרב, הוא מתקדם, אמנם לאט יחסית, אבל הוא כן נמצא שם ברוכב שיש לו איזשהו חוש ריח לדברים האלה, והקבוצה כן, מבחינת הכלים שיש לקבוצה, אז הוא מהרוכבים הטובים שיש להם לברייקווי, ומבחינתי הם עשו את כל מה שהם יכולים, אתה יודע, קצת לא היו רודפים אחריו בצורה מסודרת, היו מסתכלים אחד על השני, והיה לו מספיק הגאפ הזה של ה-20 שניות, או משהו כזה שהיה לו אחרי הירידה 15 שניות, אבל הם הבינו שצריך להתחייב פה. אני כן אהבתי את זה גם שהוא הבין שהוא נתפס, והוא עבר לעמדה אחורית לחסוך אנרגיה ולא הוביל שנייה, וגם שנפתח פארק קטן הוא לא הוביל, הוא היה מחויב גם לטקטיקה השנייה של לצאת לספרינט, אבל אין לו ספרינט ברמה של הרוכבים שם. גלעד, אתה מסכים? תראה, הכניסו שני רוכבים בסופו של דבר לבריחה של היום. שהייתה קשה, כן? זה לא שישר התפתחה בריחה, ראינו, עבד. צריכו להכניס שני רוכבים. הצליחו לשבש לא מעט את הרכיבה של הבריחה, וראינו שיש שם טקטיקה. ראינו באמת רוכב אחד עוזר לשני כדי שהוא באמת יהיה לו סיכוי לנצח. זה בערך מה שאתה יכול לעשות, אתה יודע. והוא כן פתח שם פער, והיה שם לא מעט קילומטרים, הוא רכב איזה 15 קילומטר, 20 קילומטרים, לדעתי מקדימה, לבד, וזה היה רגעים שזה היה נראה שאולי כן, אולי לא. בסופו של דבר נתפס. אבל אני חושב שהם... זה נראה די ברור שזאת הייתה הטקטיקה שלהם להיום, להכניס את הרוכבים האלה לקבוצת הבריחה, לעבוד אחד בשביל השני, ולתת לרוכב החזק יותר את הסיכוי. זה מה שהם עשו, לא הספיק. נכון, אבל אם הגענו למצב שאנחנו מתלוננים שהוא מסיים רק במקום הרביעי, אז זה כבר עובר משהו על מה שהקבוצה הזאת עושה. בהחלט, ואני חושב אגב משהו שהם הרוויחו, זה ברגע שהם השיגו את הניצחון האחד הזה, כאילו כל הלחץ קצת יותר ירד, זאת אומרת אפשר קצת יותר אולי להיות רגועים, לא להתנהל מתוך איזו עמדה של לחץ שחייבים להשיג את הניצחון הזה, וזה מעלה את הסיכוי לאולי ניצחון שני, שזה מה שראינו גם שהיה שנה שעברה בסופו של דבר. אני לא בטוח שזה יכול להגיע, אבל זה, לדעתי, הם נראים טוב בקטע הזה. זאת אומרת, הם באו מאוד מאוד חדורי מטרה להשיג ניצחונות בקטעים, בלי, לא מעניין אתם הג'יסי, לא מעניין אתם כאילו שום דבר אחר, חוץ מאשר לנצח קטע, ווואלה, הם עושים באמת עבודה לא רעה בכלל. שמע, הם הצהירו שהם באים בשביל קטעים, אנחנו רואים אותם כמעט בכל בריחה גדולה, נמצאים שם, ושמע, קטע אחד כבר יש להם, כן? לגמרי, ועוד קטע, שמענו, קטע, לא סתם, קטע מאוד... להם יש ליום בו אין, כן? גם נכון. עכשיו, אז אתה יודע, בסופו של דבר, רכבו טוב היום, רכבו נכון היום, רכבו כנראה עם הרוכבים הנכונים היום, זה לא הספיק, כי מה לעשות, יש עוד 170, 160 ומשהו רוכבים של קבוצות אחרות שרוצים בדיוק את אותו דבר. אבל תשמע, לא, כמו שגם אור אמר, ברגע שתפסו אותו גם, ירד לעמדות אחוריות, התאושש קצת, והיה לו כוחות לספרינט מדהים. בסוף. סיים רביעי, אחרי שהוא היה 20-25 קילומטרים מקדימה, מוצאים בזז את כל האנרגיה, הצליח איכשהו לעקוף את צ'ארלס, לנוח כדי להיאבק, סיים עם זמן זהה למנצח וכל הדברים האלה, כן. קיבל את המוסט קומבטיטיב ריידר של היום, זה אומר עלה על הפודיום. אמנם יכול להיות מאוד מאוד גאה הרכיבה שלו היום. עלה על הפודיום, תשמע, זה כן, זה אמנם לא מנחם אותו כרגע, אבל וואלה, זה כן משהו שהוא יוכל להתגאות פה בעתיד, והוא, מה שנקרא, נכנס... הוא עומד על השורה הראשונה. כן.
נכנס הוא עומד על השורה הראשונה בזינוק, שזה כבוד נחמד עם פוגצ'אר ווינגגורד ופיליפסן, שנשארו אגב, מי שזה מעניין אותו ככה וזה, נשאר לנו את אותו, אין שינויים היום ככה בדירוגים האחרים. רק פיליפסן השיג עוד נקודה. כן, לא משמעותי יותר מדי. אני חייב רגע לשאול אתכם על משהו שעוד היה שם בדרך ולא דיברנו עליו. היה איזשהו קטע שוונדרפול ווואן ארט, אני לא יודע, אולי הם חשבו שזה סייקלו קרוס או משהו, אני לא הבנתי מה קרה שם. בול, הם פשוט פתאום ברחו ישר לפלוטון. עכשיו, ואמרתי, רגע, מה, הם מנסים לתפוס את הבריחה? הם מנסים סתם? מה קרה? מי הבין מה קרה? תוך כמה שניות כאילו הכל היה בסדר והם חזרו תוך כמה דקות לפלטון רגיל. גלעד סיכם את זה יפה בקבוצה, נכון? מה כתבת? הוא אמר שהיה להם משעמם. היה להם משעמם, יכול להיות, אתה יודע. שני בלגים. לא, בלגי והולנדי. בלגי והולנדי, סליחה, פלמים. למרות שזה גם עובד, זה עובד. כן, כן, הם מדברים אותה שפה. לא, כי גם וונדרפול חי בבלגיה, תקופה, הורים מהאזור וזה, כל מיני. הכל מרובב שם. סבא צרפתי בכלל. כן, כן. אז מה קרה שם? יכול להיות שוונדרפול חשב שהוא יכול לצאת באמת כירידות. אין הרבה שמסוגלים כמוהו באמת לנצל ולהרוויח זמן, ואולי הוא חשב שהוא מסוגל. ואני חושב שוואן ארט לא מסוגל לראות את וונדרפול ממרחק של יותר מחצי גלגל לפניו, אז זה אוטומטית שם. מהלך קצת תמוע, ראינו שוונדרפול שילם על זה, הוא אחר כך באיזשהו שלב אפילו כבר לא יוכל לרכוב עם פיליפסן, הוא לא עמד בקצב. אני חושב ששניהם קצת מאוכזבים ברמה האישית מהטור שלהם עד עכשיו, והלכו על זה, אבל כן, ואן ארט לפחות, אתה יודע, היה שם עד הסוף. אבל שניהם רוכבים, שוב, הם לא הרוכבים שיזכו בהרים, חוץ מוואן ארט שהוא זוכה בהרים. אבל לא, וואן ארט, כלום שהוא יעשה, שום דבר שהוא יעשה לא יפתיע אותי, באמת. אני אומר, הם רוכבים שבאו עם מטרות לא רק להיות דומסטיקים. אף אחד מהם הוא לא דומסטיק בנשמה, בוא נגיד את זה ככה. וונדרפול הוא בכלל עם המספר אחד של הקבוצה, וואן ארט בא עם מטרות מוגדרות של עצמו גם, ואני חושב שאחרי 10 קטעים, שאין להם עדיין, נורא נחמד להוביל את פיליפסן אל קו הסיום, ונורא נחמד להיות החבר הכי טוב בקבוצה ולקבל 3,000 אירו, זה לא מה ששניהם עושים בחיים שלהם, בוא נגיד את זה ככה. כן. אבל אני חושב שהם קצת, יש להם איזושהי אכזבה בינתיים מעצמם בטור הזה. בוא נדבר עוד סופרסטרים, כן, סופרסטרים שמחפשים הזדמנויות, נותן לנו עוד משהו לדבר עליו, אבל זה היה תמוע ברמה הפרקטית, ואולי אפילו אפשר להגיד בזבוז אנרגיה, למשל לצורך העניין לקראת מחר, ששניהם כן שחקני מפתח בסטייג' של מחר. בואו נדבר רגע באמת עוד כמה מילים על המנצח שלנו היום, על פיו בילבאו, שהזכרנו כבר, באמת הקדיש את הניצחון לג'ינו מדר, ואני חושב שבאמת כולם חיכו בקבוצה לאיזשהו ניצחון בטור הזה, כדי לתת לחלוק לו את הכבוד הזה. אבל בילבאו, חוץ מזה שבאמת ניצח והקדיש את הניצחון הזה, הוא גם עשה עבודה יפה בדירוג הכללי. הוא עלה למקום החמישי, יכול כבר לראות עצמו מאיים על הפודיום לגמרי, זאת אומרת, לפניו יש עוד את קרלוס רודריגס וג'אי הינלי, לא מדברים על וינגגו ופוגצ'אר כמובן, אבל השאלה היא האם זה נותן לנו איזשהו סימן להתעוררות שלו, שזו הבלחה חד פעמית, מה דעתך אור? לדעתי, זה הבלחה והקיצה ברמה של הדירוג הכללי. שוב, רוכב התקפי וטוב, ראינו אותו גם בטור שוויץ, ראינו אותו בכלל בהרבה סטייג' רייסינג, עושה מהלכים התקפיים, הוא דיסנדר מאוד טוב, הוא טפס מאוד טוב. אני רואה את זה כהבלחה חד פעמית, אני חושב שאם הוא יסיים טופ 10 זה יהיה עדיין הישג טוב, אני לא חושב שהוא ברמה של ציינתי שם בכתבה, כל מיני רוכבים שהוא עקף, אני לא חושב שהוא ברמה שלהם בערים הגבוהים, אבל שוב זאת דעתי, ומהלך יפה מאוד שלו היום, כי הוא לא יותר טוב מאדם יייט, מסיימון יייט, מפידקוק, מגודו, מספקוס, זה הרוכבים שהוא עקף בדירוג, כן? כן. אבל כשהם יגיעו שוב פעם, לא מחר, אבל כשהם יגיעו לערים הגבוהים שוב, אז
אנחנו נראה את זה לדעתי משתנה חזרה, הוא יחזור למקומו הטבעי, שזה איפשהו בקצה הסירייה הזאת. גלעד, דעתך על בלבאו היום ובכלל? הוא רוכב באמת, הוא רוכב של קצה, הקצה הזה של הטופ 10, אולי באיזשהו ג'ירו שהכל מסתדר, או וולטה שהכל מסתדר מושלם, יכול לגרד טופ 5. הוא לא רוכב המוביל של הקבוצה, בואו לא נשכח, זה לנדה. איפה לנדה? כן, בואו, זהו, אני... גלעד, איפה מיקל לנדה? לנדיסימו זה לנדיסימו, לא יעזור. צריך להבין, יוציא היום המון אנרגיות, והוא יצטרך להתאושש כדי להמשיך לעמוד בקצב הזה, זה יהיה מאוד מאוד קשה, ראינו מה קרה לצ'יקונה, ביום אחד שהוא היה אז עם הינדלי בקבוצת ברירה, ראינו מה קרה להינדלי מאז, קשה מאוד מאוד לשמר את היכולת הזאת מול החבר'ה, הטופ של הטופ בימים שיבואו, האחים יייץ לדוגמה, רודריגז ושוט, גם אפילו גודו, אמנם הם עבדו קשה בשבילו, אבל הוא פחות, לא הוציאו את האנרגיה הזאת. סביר להניח שהם יעקפו אותו, יש להם סיכוי טוב לסוף, לקוף אותו חזרה. סאפ קוס הוא בסירייה הראשונה, פשוט בגלל שהוא עוזר לוינגור, לא כי הוא מנסה, אז אני מניח שנראה אותו מאבד הרבה זמן בהמשך, אבל... אתה יודע... נגד השעון וכל הדברים האלה, הוא ייקח את זה באיזי. ברור, ברור. אבל השאלה, בלבאו יהיה לו מאוד קשה לשמור על המיקום הזה. מעניין אותי אם הם ישתמשו בספקוס בהמשך. כאילו, אני באמת חושב שהיה איזושהי טעות לא לקחת את רוגליץ'. רוגליץ' כן מפחיד את פוגצ'אר, וכאילו, אני חושב שספקוס לא עובר לניוטרל או רזרב, כי הוא חשוב מוביל את וינגגור. אנחנו רואים שהוא כן מצמצם זמנים, הוא נדבק לרוכבים כמו האחים יייץ, כלומר הוא לא לגמרי משחרר, כי אני חושב והוא שם יצטרכו אותו. כן, אני חושב שבבקגראונד... אבל אתה יודע שבקטע נגד השעון, כן. לדוגמה, הוא לא יתאמץ מאוד לא, לשמור על המיקום לא, שלו. לא, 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 הוא לא. הוא לא אני הוא מת עליו, לא... באופן אישי הוא מדהים בעיניי. אבל תראה, הם יצטרכו לעשות איזשהו מהלך, הם השתמשו בו בעובדה שהוא בטופ 10, בשביל להפעיל איזשהו לחץ על פוגצ'אר, שזה ברור שפוגצ'אר בכושר C ווינגגור בכושר C ראש בראש, אז פוגצ'אר הוא יותר פאנצ'י, הוא יותר חזק בשיפועים תלולים, ואז אנחנו רואים גם, לא יודע, להערכתי אנחנו רואים את וינגגור ככה מאוד מחושב וגם עובד לפי תוכנית, ופוגצ'אר הרבה יותר דינמי, יש לו הרבה יתרונות לפוגצ'אר. מה שכן, סטטיסטיקה שכזה שמעתי וקראתי גם, שווינגגור לא מפסיד לפוגצ'אר בנגש, שזה משהו שהוא מפתיע דווקא. הוא מאוד השתפר, מאוד השתפר בשנים האחרונות. אז אני אומר, בהנחה שהדברים נשארים ככה, אז פוגצ'אר צריך להמשיך עם ה... כלומר, הוא צריך להמשיך לאכול את הפערים האלה במקומות שהוא יכול להרוויח, שזה בדיוק פינישים, קירות, התקפות כאלה שהן לא ארוכות טווח. זה מעניין שיש לנו כזה קרב צמוד. רוצים להגיד משהו על סטייג' בחר? רגע, בגלל שדיברת על ספקוס, עד עכשיו ראינו אותו באמת משתמשים בו כדי לפרק את הדבוקה, בסוף את הקבוצת GC לכמה בודדים, ולקחת את היוזמה כל פעם. יהיה מעניין לראות אם הם יחליטו לעשות שינוי קצת אחר, להשאיר אותו צמוד לוינגגור, ולתת למישהו אחר להוביל, ואז אם באמת פוגצ'אר בורח הוא שם כדי לעזור לו, כמו שהוא עשה עם רוגליץ' לצורך העניין בג'ירו, נראה אם הם ישנו את הטקטיקה שלהם, לא כי ספקוס מהם על המקום הסירי, אלא כי הוא פשוט מטפס מאוד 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 טוב. מאוד טוב. אי אפשר להתעלם מהעובדה הזאת. אור, התחלת להגיד על הקטע של מחר, אז בואו באמת תן לנו כמה מילים על הקטע הזה, והאם מישהו בכלל יכול לאיים על פיליפסן? קודם כל, יכולים לאיים על פיליפסן. יכולים לאיים על פיליפסן, כי אנחנו כן ראינו גם בקטעים הקודמים שספרינטרים אחרים, הם באזור, גרונווגן, יואן, אנחנו לא יודעים מה קורה עם יעקובסון, אנחנו יודעים שהוא סובל כל יום בגרופטו. מדברים על זה הרבה, האמת שהיום מתי שהם התחילו להתייחס לזה בשידור, שהפערים הם תמיד על הגבול עם הגרופטו, עם החישובים, איך להביא אותם לפיניש, אבל המזל שלהם שהפיניש היה בירידה.
בוא נדבר קצת רגע על מחר, אז מחר זה קטע 11 מתאים לספרינטרים, כמעט 180 קילומטר, יש שם עליות מדורגות אבל לא גבוהות, שלוש עליות, הרבה קטעים כאלה מתגלגלים בחלק הראשון, הפיניש הוא קצת ייחודי, זה משהו ששמתי עליו פוקוס, זה ככה, הוא יותר מקילומטר או קילומטר 300, כזה, אתה רואה שהם עוברים איזה גשר, לוקחים ימינה אם אני זוכר, ואז יש כאילו זה בלסטינג דאון כזה באיזה שדרה או רחוב ראשי, שזה מעניין כי כאילו אין פניות, אז זה, הרכבת שם תהיה מאוד רלוונטית, מה שאני רוצה להגיד שהקבוצות שם יהיו מאוד רלוונטיות, כלומר המובילים, ואז נראה איזה משחק באמת אלפצ'ין, כאילו אנחנו יודעים שכבר יש ליד אאוט טוב, אבל מה הקבוצות אחרות יהיו מסוגלות לעשות. אני אזרוק את השמות החשודים העיקריים, אמרנו יואן, יעקובסון, אם הוא יתושש, גרונווגן, או גרונווגן, כל אחד וההגעה שלו, פיל באוהאוס, צריך להגיד אותו, אנחנו כזה, אתה יודע, הוא אנדררייטד כזה, אבל בוא, הוא סיים כבר פעמיים שלישי, רביעי, שלישי, גרמה, אם הוא לא יקבל מרפק מ... מוונטרפול, אולי יהיה לו סיכוי, מאדס פדרסן כמובן, כבר מנצח סטייג' אבל אין שם איזשהו אין עלייה, כן זהו, אז פדרסן פחות טוב בזה, אבל נראה עם טרק למשל, טרק נראה עם קבוצה די מגובשת חזקה, נראה אם הם יפעילו לחץ נגיד בגבעות האלה, שוב אין איזושהי, אין עלייה קרובה לפיניש, כאילו העלייה האחרונה המדורגת היא 60 קילומטר מהסיום, אז אנחנו ממש קוראים לזה שטוח מישורי לחלוטין. גלעד, מילה שלך לגבי מחר, מה דעתך? ממש במילה? יום קלאסי למר קוונדיש לנסות לשבור את הסי... לא, אל תעשה לי את זה, לא, אתה יודע שזה כואב, למה אז תסובב את הסכין? אני אזכיר עוד שני רוכבים שאפשר לחשוב עליהם למחר, ונארט. תמיד. ואולי נראה שינוי, לשם שינוי לא ונארט לספרינט, אלא ונארט מוביל את לפורט, ולא להפך. שפרגן, מה קרה? הוא כבר חבר כזה טוב לקבוצה, אז למה לא להמשיך את זה? אבל שוב, באמת, על הנייר, קטע רגוע, תצא קבוצת בריחה בערים, הקבוצות של הספרינטרים יהיה להם מלא זמן להחזיר אותם, הכל ילך כמתוכנן, לא יהיה שום דבר מפתיע, נסיים בבנש ספרינט, כולם יסיימו, ילכו הביתה בשלום, הכל יהיה נהדר ונפלא. אני לא מאמר על זה בטור הזה, שזה יקרה בדיוק, כאילו הסוף יהיה ככה, הדרך לשם בטח תהיה הרבה יותר מורכבת ממה שאנחנו חושבים. קבוצת בריחה של דייוויד גודו. בקלות. דייוויד גודו יוצא לבריחת סולו. כן. כמו שאמרת. אני מזכיר את ויקטור לפי תמיד כאופציה לספרינטר, היינו בסיום. לא נופתע מכלום. זהו, אבל בטוח יהיה מעניין, ועוד יהיו לנו תגובות ועניינים, אז אתם מוזמנים לעקוב כל הזמן בשוונג COIL, מי שלא ראה היום את הכתבה על הדברים שהם עשו ביום המנוחה, אני ממליץ, כולל הקעקוע קוריאה על הישבן של אותו פרשן דני, אחרי הניצחון של פדר. שמקווה שהוא לא יתחייב לקעקוע על כל טור, על כל קטע שפדר יצא ניקר. לא יודע מה הוא יתחייב או לא, אבל זה משעשע. תודה רבה לגלעד גרוסמן. תודה, תודה. אור דיין, תודה ענקית. תודה לך, גיא דר. תודה, תודה. ותודה גם לביג'י קריל 2000 שאיתנו בכל הפרויקט הזה, וכיף לנו שיש לנו פודקאסטים כאלה יומיים. ואנחנו נהיה כאן גם מחר, אחרי עוד קטע מצוין. פשוט טור כיפי ונהדר. יאללה, נשתמע.